שלום רב לכם, מאצטדיון אברפלד בראשון לציון, מחזור מספר 7 בליגה הלאומית, פועל ראשון לציון נגד מכבי אחי נצרת, ראשון לציון עם אביחי דהן בן הקורות, תמם מגביה לנפחאוי, ובחוד ההתקפה אנס דבור ויואל אבו חצרה. ועכשיו בתוך הרחבה זה ניסיון, היה עכשיו הניסיון של נואף בזיה, שקבע שער אחד לכבוש את השני שלו, אדרי. חטיפת כדור נהדרת, והנה 1-0! כן, אלפא קונטה! איזו טעות בהגנה של אחי נצרת, והיא משלמת. 1-0 רשלץ. והנה חטיפת כדור עכשיו של קוקו! יכול היה לעשות לראשון מה שהיא עשתה לאחי נצרת, אבל בנג'מין קוקו מחטיא. אבל רק רגע, זה הניסיון עכשיו של אמג'ד סלימן, וגם זה בחוץ. ססון בנגיעה הראשונה בכדור לסמדיה, עמנואל סמדיה, זה כמעט מגיע לבמבה, אבל רק כמעט. במקום זה יש קרן, מנסה למצוא עכשיו בחוד ההתקפה של אחי נצרת, ומקבל בחזרה קננה. בזיה מחכה, איזה יופי של מהלך שמסתיים בהצלה גדולה של אביחי דהן. ססון, יובל ססון ובמבה. עכשיו ססון יכול להקשיט, ססון עובר את השוער, וססון מביא את 3 הנקודות לראשון. 2-0, המחליף יובל ססון. שמחה וססון מושתקים בראשון, שהייתה תחת מתקפה כל המחצית. הנה שריקת הסיום, ראשון לציון מנצחת 2-0 את מכבי אחי נצרת. שערים של אלפא קונטה ויובל ססון.